במקרה זה מה שבדיוק אני הבאתי לך. שתדעי את זה עדת. מה? זה שוב כמו שאני הבאתי. למה את הגלה? לא, מה שאני הבאתי זה כמו שאני הבאתי. טוב, זה מה. אוקיי. רגע, מה זה? לא ראיתי. משום פה זוזו מאחורה, וזאת לא עזרה רוזנבר. ובול מההזמנה שלנו. ורשום את הכתובת של אלה מירון פיטסבורג. אז ממי זה? אז ממי זה? אולי זה ממור? תלחשי מה זה? יפה. ללי, תודה. וואי, מה זה כל המחקות שלו? מה זה? וואו. אני אגיד לך מה זה זוהר. כן. זה ממש מרגיש. זה כל המכתבים ששלחת לי מאוד. יאי. יאי.